אני זכיתי להכיר את הרב מרדכי שרעבי, היו קוראים לו רבי מרדכי יפת, אבל שרעבי זה מהמקום שהוא הגיע, לכן קראו לו רבי מרדכי שרעבי. הוא היה מקובל גדול, והתפילות שלו היו עושים פירות, ואני זוכר שהוא היה מלמד קבלה בבית הכנסת. הייתי בן 12 מגיע לבית הכנסת, כל בוקר הייתי בא. כל ילד שהיה מגיע היה מקבל 2 לירות מידו של הרב. הרב לא ידע מה זה ערך של כסף, הכל היה קדושה וטהרה. כל הכסף שהיה מקבל מהתיקונים, את הכל היה מחלק. מחלק לילדים, מחלק לבחורים, ומחלק גם לזקנים. כולם היו נהנים מהכסף של הרב שרעבי, עליו השלום. והברכות שלו היו מחכים בתור, מגיעים כל מיני אנשים מכל הסוגים, מחכים אצלו בבית, כל יום כמה שעות היה מברך אנשים. ובין אחד לשני, כשהיה נכנס מישהו, הוא היה מעיין בספר, לומד הרמב"ם. לא היה מאבד את הזמן. הוא ידע את התורה בעל פה, היה מתקן את האנשים בעל פה, גם בקבלה, גם בהלכה. אני זוכר ממנו הרבה ניסים ונפלאות. חכם עזרא שעיו, שאני למדתי אצלו בישיבה בפורת יוסף, היה כל הזמן נכנס ויוצא אצלו, והיה מתפלל על בניו, ופעם הוא שלח לו איזה פתק באמצע השיעור, והרב מרדכי שרעבי אמר לו, יש לך נכדה, מגיע לך מזל טוב. אני לא יודע איך הוא ידע. ואחר כך הגיעו מביתו של הרב ואמרו לו שאכן עכשיו נולדה לו נכדה בבני ברק, אני זוכר את זה. זכותו יגן עלינו, אמן כן יהי רצון. אמן. ופלא פלאים, הוא לקח אנשים מהרחוב שעובדים, פועלים, והוא עשה מהם מקובלים. ישב והשקיע בהם, נהיו ממש מקובלים, צדיקים וחסידים, אנשים שהיו עובדים בבניין, סנדלרים, כל מיני אנשים פשוטים, ישב והשקיע בהם, והיום כל הבנים והנכדים והנינים, כולם רבנים. זכותו יגן עלינו, אמן כן יהי רצון.